חשוב מאוד בפרויקטים של תמ"א 38 לעבוד בצורה מסודרת. ויש לכם את השקף הראשון שאנחנו נעבור אליו, שמשקף לכם קודם כל מה אנחנו עושים בהתחלה. אנחנו בדרך כלל עובדים עם צוות. יש בדרך כלל אדריכל, צוות שאנחנו עובדים איתו, מהנדס. הצוות הזה אמור לבצע בדיקה ראשונית. אני לא מתחיל לעבוד. פונים אליי דיירים, אומרים, תשמע, רוצים שתייצג אותנו. על הכיפק, אני רואה את הפוטנציאל של עבודה עם אותם דיירים, עתידית, מעבר לתמ"א, יושב איתם, מסביר לדיירים מה זה פרויקט תמ"א 38. לא מתחיל להיכנס איתם לחוק. מסביר להם באופן כללי מה ההסכמה שצריך, איך אנחנו מתנהלים. לאחר מכן, אנחנו מכנסים, אחרי שגיבשנו עם הוועד בית, סגרנו את כל התנאים, אנחנו מכנסים ישיבת דיירים, כבר אני אגיד, יש, לפעמים אני מחליט שגם לא לבצע את זה, ישיבת דיירים, בבניין, במתנס, כל פעם זה מקום אחר, שבה אנחנו מסבירים לדיירים מהו הפרויקט, מאשרים שוב פעם את הנציגות, יש מסמך מיוחד שבו מסמיכים את הנציגות, ואנחנו מאמתים אותו גם. לא מסמך רגיל שהדיירים נתנו, אני מסכים שמשה כהן יהיה הנציג שלנו. אנחנו מאמתים את זה, הופכים את זה למעין תצהיר, הוא מצהיר שהוא מינה אותו, את משה להיות הנציג שלו. מחתימים אותם על ההסכם, נותנים להם מה הסמכויות של הוועד. לא מסמיכים אותו להיות ועד. מה הסמכויות של הוועד? להתקשר עם עורכי הדין. מה הם נותנים, מה הכוח שיש לוועד? בונים מסמך כזה שמגדירים את הוועד, מסמיכים את הוועד. חשוב להסביר טוב, ואני חוזר על זה שוב, שאנחנו פועלים מול ועד. אתם תחסכו לכם הרבה שעות עבודה. תאמינו לי, תעשו את זה פעם אחת, תרימו אליי טלפון אחר כך, תגידו לי כמה זה הקל עליכם בעבודה למי שכבר יצא לו לטפל בפרויקט. החתמנו אותם על הסמכה של הוועד שאומרת שהוועד, מה הוא מוסמך לעשות. התחלנו את הפעילות של הפרויקט. אנחנו עובדים מול ועד, יש לנו ועד, כמו שאתם רואים בטבלה שלפניכם, כינסנו את הוועד. שנייה. שימו לב. כן, הכל יהיה לכם באתה. שימו לב. כמו שאתם רואים בחלק הראשון, זה לאחר שהצוות בדק את המתחם, הוא עונה על הקריטריונים, הוא עונה על הקריטריונים של תמ"א. מה הבעיה היחידה פה? אני בדרך כלל בכוונה מדלג, אני מחכה לאיזו שאלה שתבוא לי בזה. הבעיה שלי, שאני בדרך כלל במצב הזה עוצר, בודק את הנסח טאבו, אם זה טאבו, ומתחיל לבדוק מה המצב הרישומי. האם המצב הרישומי, כולם רשומים כבעלים? לא רשומים כבעלים. עושה בדיקה קטנה, יש הרבה חריגות בנייה, אין חריגות בנייה. שלא לדבר אם זה מינהל, זה עוד יותר גרוע, כבר סובך עוד יותר. מינהל, אני הולך לפעמים ובודק במינהל, חוזה חכירה. שימו לב, אתם תראו את זה גם בהסכם. אם זה מינהל, אני בודק האם חוזה החכירה בתוקף, ואם הוא מאובן, מהותי מאוד. סתם ככה הערה. אתם תראו בהסכם, בהצהרות הדיירים, הם מצהירים שהחוזה חכירה מאובן והוא בתוקף. ולכן אם לא בדקנו את זה, וזה נראה לכם תמוע, מבטיח לכם ש-50% ומעלה מעורכי הדין לא בדקו את זה, שמייצגים דיירים. ומעלה, אני אומר את זה בצניעות 50%. אני לא ראיתי כמעט עורכי דין שבודקים את זה. מגיעים ליום החתימה, אז מתחילים להתברבר בעניין. לכן בשלב הראשון, לבדוק כבר את המצב, אני רוצה לדעת, אם יש חובות לכל הדיירים, האם ניתן יהיה לבצע את הפרויקט? יש לנו פרויקט בקריית אונו כרגע, שאני מלווה, שיש שם דייר אחד חוב של 100,000 שקל. באנו לבצע את הפרויקט, באים עכשיו להתקדם עם הפרויקט, יש לנו חתימות כמעט כולם, יש הסכמה של כל הדיירים, ואומרים לעירייה, תשמעו, יש לנו פה 100,000 שקל חוב, האם אנחנו נוכל להתקדם עם היתר? או שיבקשו מאיתנו עכשיו לסגור את החוב הזה? חוב לעירייה על ארנונה, לדוגמה. הגענו ספציפית במקרה הזה להסדר, כי הרי מה אומרת העירייה? אני מחכה לך למימוש. הגעת למימוש, אני תופס אותך, תן לי את הכסף. אז העירייה במקרה אחד, במקרה כזה, אפשר להגיע איתם להסדר אולי. אבל בדקנו את זה בתחילת הדרך. אפשר להגיע איתם להסדר שבא ואומר, מה אתם מעדיפים? שפרויקט ייתקע או שפרויקט יצא לפועל? יתרה מזו, העיכול שאתם תטילו, אפילו שכחו להטיל עיכול באותו מקרה.
העיכול שאתם תטילו באותה דירה, תטילו אותה לדירה החדשה, אם זה תמה 2, ואם זה תמה 1, תטילו עיכול. שנייה, בעירייה. עכשיו, שימו לב בנקודה הזו, סליחה, זו נקודה חשובה וקשה, וחשוב לי שתהיו ערניים בעניין. מה הבעיה שלנו בעניין הזה? שאם יש לי עיכול, יש לי בנק מלווה. הרי איך אני מוציא לפועל עסקה? עם בנק מלווה, נכון? אני פונה לבנק ומבקש מהבנק לתת לי את ההלוואה לצורך הבנייה. מדבר גם בתמ"א 1 אני לוקח בנק וגם בתמ"א 2. בעבר לא היה, היום יש. עכשיו, מה קורה? בא הבנק, אומר לי, רגע, יש פה חוב. איך אני סוגר את החוב? זה נקודה קשה, ולכן אני מבקש שם גם כמה שאפשר שקט. איך אני סוגר את החוב הזה? הבנק שנותן ליווי לפרויקט, צריך לתת לאותו מעקל, לאותו בעל חוב, לתת לו ערבות על 100,000 שקל. עזבו רגע אם זה מדובר על עירייה, נגיד זה היה מדובר על מישהו אחר. לכן צריך לבדוק את הדברים האלה לפני, זה עלול להשליך על הפרויקט. עוד נקודה בעניין הזה. לא, לא יהיה פרויקט, הרי אף אחד לא ייתן לו את ה-100,000 שקל. אני נותן לו ערבות בנקאית על 100,000 שקל, ערבות בנקאית אוטונומית. שוב פעם, אתה נוגע בנקודה למה אני מעלה את זה. אמרתי, אני רוצה לדעת בהתחלה, אם אני אגלה שאותו בן אדם לא מוכן, אולי לא יהיה פרויקט. אני יכול להציע לו, לעירייה, לא, יש לי זמן בהתחלה לפעול. אם אני אגיע לשלב האחרון, אז הוא שאני רואה בזה רשתנות. וזה נכון מה שאתה מעלה. לכן תבדוק את זה בשלב הראשון ותתחיל להתנהל איתו. אם הוא יאמר לך שהוא לא מוכן, היזם יחליט. אני יכול לומר לכם, כולל בקריית אונו, יש פרויקטים שהם מאוד כלכליים. בפרויקט שהוא מאוד כלכלי, אולי היזם יסכים אפילו לשלם את ה-100,000 שקלים. הבעיה שנוצרת פה, ששכנים מתחילים לראות שהוא שילם 100,000 שקלים אליו, אז הם רוצים גם. פה מתחילים צרות, לא ניכנס לזה. בגלל זה אמרתי, אמרתי שאני לא מבין איך אפשר לנהל 300-400 פרויקטים שני עורכי דין. לא רואה משרדים שני עורכי דין, יש שם 300 פרויקטים. לא מצליח איך אפשר. הבדיקות, בסדר. לכן אני אומר, קחו פרויקטים, תבדקו אותם כמו שצריך. לכן שאומרים לי לתמחר, שאמרתי אחוז, זה נשמע הרבה, אי אפשר לעשות פרויקט טוב שלא נהיה חשופים לרשלנות בלי לעשות את הבדיקות האלה. כן, אני עושה את הבדיקות האלה בשלב הראשון. מה זה חינם? זה חלק, זה עבודה שלי. שאתה עושה דירת, הסכם מכר לדירה. אתה לא מחויב ללכת לבדוק את הדירה? כנ"ל. אני יכול לומר לך, תלוי את מי אתה מייצג. אם אני מייצג חברה יזמית גדולה, אז החברה מממנת את זה בלא פעם, לא, לא אחת. כי היא רוצה לעשות את הבדיקות האלה. היא חוסכת, החברה חוסכת מראש, היא יודעת שעדיף לה להוציא את זה עכשיו, ולא להתפזר על יותר מדי פרויקטים סתם. לכן, לפחות את החברות שאני מייצג, הן משלמות על זה, כי הן מעדיפות את זה. אני מציע לכם לעשות את הבדיקות האלה. לא עשיתם. תאמרו לדיירים, צריך לבצע את הבדיקות, יש עלויות. פה נשאלת השאלה, אם הם לא מוכנים לשלם, האם אנחנו לא חשופים לרשלנות. לפי דעתי כן. אתה מגלה שיש בעיות, נגיד יש חוב, ויש מישהו שלא עשה רישום ירושה, או כל מיני דברים כאלה, אתה לוקח על עצמך את הטיפול במחיר אחר, או שאתה לא לפתור את זה, ואז אני לא נוגע. שאלה טובה, שוב פעם, את השאלה השנייה כבר טובה. לא ראשונה. שימו לב, רוצה לחזור עליה? ניתן למיקרופון כבר, יש פה שניים, אולי הייתי מוריד אחד. בכל מקרה, אני רוצה שתדעו, היא שואלת, מי מטפל בזה? יש עכשיו, אני מקווה שאני מדייק, שאם עכשיו גילינו שיש חוב, אני או לוקח על עצמי לטפל? לא. אני, אם אני מייצג בא כוח דיירים, אני מייצג דיירים, אני צריך להעלות את הבעיות. אני אפנה לבא כוח היזם, ליזם, יגיד לו, תשמע, זה המצב, עשיתי טבלה, הנה המצב הדירות. משה, דני, יבגניה ורוחה רשומים כבעלים. היתר חלק לא בעלים. אספר לכם משהו קטן. פרויקט שלפני חודש פורסם, שיוצא לדרך, בינוי אחד הגדולים שהיו אי פעם, שאני מלווה. אנחנו מגיעים לשלב האחרון, של, זה קצת פרויקט שהתחיל מהסוף להתחלה, כאילו חתימת חוזה אחרי שאישרו את הטאבע, ומגלים שחלק מהבעלים של הדירות לא רשומים כבעלים. כותב בא כוח הדיירים, שמי שיטפל ברישום הזכויות הוא בא כוח היזם. מדבר איתכם על יום חתימה, יש טאבע כבר בתוקף. איך בא כוח דייזם, איך הגעת בכלל לשלב של חתימה, להעלות את זה בכלל. אמרו לך חצי שנה בכל ניהול מסע ומתן, תשלים את רישום הזכויות. לכן, זו הייתה בדיחה,
שכמעט פוצצה את העסקה. אנחנו שמייצגים יזם, אני לא יכול לקחת על עצמי רישום זכויות של הבעלים הנוכחיים. שטרי מחיר, ריפוי כוח, לא בטוח שיש, לפעמים יש חובות. לכו תדעו, כל דירה בפני עצמה, לאן אני אגיע. לכן, תראו, פרויקט, אחד הפרויקטים הכי טובים במדינה. על עורכי דין הכי בכירים במדינה. לא בדקו את זה. ציפית, שאלת, 20 פעם, אמרו לך, כן, אין בעיה, אין בעיה, הגעת לחתימה, הנה, נתקענו. לכן, אתם, לפחות מי שפה, תעשו את הבדיקות האלה. אני לא מדבר איתכם עכשיו, תשקיעו, תעבדו רק על זה. אבל תדעו לבצע את הבדיקות הראשוניות כדי שיחסכו לכם זמן, ולפעמים תגיעו למטרה או להחלטה שלא כדאי לבצע את הפרויקט הזה. יש פה יותר מדי בעיות, נדלג עליהם. לפני כמה שנים שהתחלנו להתעסק בתמ"א 38, מה הייתה הבעיה? לא היה ליווי. אף בנק לא רצה להתעסק. אמרו, רבותיי, לא נותנים כסף הבנקים. היינו צריכים למצוא יזמים שיש להם הון עצמי. בלי הון עצמי לא בנו. תחשבו שלצורך העסקה היינו צריכים לראות הון עצמי עומד אצל החברה. אז מה קרה? היינו רואים חברות שהיו יוצאות בפרסום, גייסנו 750 מיליון דולר, אמיתי כל מה שאני אומר. חלקם הצגתי אותם גם. כדי שכולם יראו שיש להם הון עצמי. בינינו אני אומר לכם, אולי 750 שקל הם גייסו, לא 750 מיליון דולר. אבל כתבו, ואז דיירים לקחו אותם, כי היה להם הון עצמי. אז באותו שלב, באמת זה הון עצמי, לא הייתה יחידה רישומית. למיטב זיכרוני, זה ישבנו במשרד השיכון, הייתה קלרה צברגל, קלרה מבנק הפועלים, היא התחילה עם זה, עם משרד השיכון ועוד מספר גורמים, למצוא איזשהו פטנט שעליו נוכל לבנות ולתת ליווי. הפטנט שמצאו, נקרא לזה פטנט, זה יחידה רישומית חדשה. באנו ואמרנו, בואו ניקח מחסן, בואו ניקח חדר השפע, בואו ניקח איזושהי יחידה ונהפוך אותה ליחידה רישומית שנוכל עליה לרשום את ההלוואה, למשכן אותה כביכול, לשעבד אותה, ועליה לתת הערות עזרה. אני אומר לכם משהו שתחשבו עליו גם ככה, יש לכם יום שלם, ככה מנוחה, עכשיו תחשבו עליו. היינו באילת לפני כחודשיים, בערך חודש וחצי, כנס שהיה, והיה איתי ביחד גם אחד מראשי בית הדין לחוזים אחידים. באתי והעליתי בפניו, עוד בפאנל, עם שופט עליון, אמרתי, שמע, יצרנו יחידה רישומית. היחידה הזו, אנחנו עכשיו, אני הולך לדבר כרגע על רוכשי הדירות החדשות. מקבלים הערה, לצורך העניין, הערת הזרה כבטוחה גם על היחידה החדשה. לעניות דעתי, מדובר על תנאי מקפח. בא שופט בית דין לחוזים אחידים, ואמר, שמע, אתה, לפי דעתי, אם תיק הזה יגיע לבית דין לחוזים אחידים כחוזה אחיד, אין ספק שאנחנו נפסול את זה. אנחנו לא נסכים בכלל ליחידה הרישומית החדשה. באתי, כולם היינו ככה באלה, דיברתי עם אותה נציגה של הבנקים, ואמרתי, שמי, וגם עם שר השיכון, חייבים למצוא פטנט חדש. הפטנט הזה טוב לתקופה, אנחנו נמצאים בתקופה שזה כבר לא מספיק טוב. לא יודע אם אתם יודעים, גם ערבות חוק מחר, זה ערבות שייחודית למדינת ישראל. זה לא ערבות ידועה במדינות אחרות, מוכרת. יש, על זה באו ובנו ה-G12, אם אני זוכר נכון, המדינות המתורסות, משהו כזה, באו ואמרו שהבנק צריך בפרויקטים, מראש הוא מעמיד בהם ליווי, להעמיד את הכסף מראש. מה הכוונה? אותו בנק עכשיו נותן לנו, בכלל בפרויקטים, אבל הבעייתיות בתאמה עכשיו, מעמיד לנו עכשיו מיליון שקלים, אומר, אוקיי, זה הפרויקט. אין את הכסף כרגע, כי עוד לא יצא לפועל הפרויקט. ביום הראשון שהוא כבר אישר את הפרויקט, הוא צריך להעמיד את הכסף. באו הבנקים ואמרו, שמע, אתה מקפיא לי כספים עכשיו. בואו נעצור את התמ"א 38. בגלל זה יש בנקים שעכשיו הולכים אחורה לאט לאט. רוצים לעצור, בואו נעצור עם זה, אין לנו להעמיד את הכסף מהיום. מה התוצאה? חדשה דרך אגב, שכל יזם היום צריך לשלם על כל דירה שהוא מקבל בליווי, בממוצע בערך, בין 10 ל-15 אלף שקל. 10 ל-13 אלף שקל, יותר מדויק. תוספת. למה? כי הבנק העמיד את הכסף מראש וזה עולה לו כסף. לכן אתם תראו עכשיו עוד נסיגה ונסיגה אחורה חזרה של בנקים, לא לתת ליווי לפרויקטים מסוג זה, במיוחד לפרויקטים מהסוג הזה. לכן אתם חייבים להבין שיש פה את היחידה הרישומית החדשה שנוצרה, שהיא הבטוחה שאנחנו נותנים לדיירים, ואם אין לי את ההסכמה של 100% הדיירים, אני לא יכול בכלל ליצור את היחידה הזו. לכן, אתם תראו יזמים היום, ויש יזמים בפרויקטים אטרקטיביים מאוד,
שיש להם 80% ואפשר להגיע ל-100. אומרים, שמעו, היום זה כבר לא מה היה פעם. תדאגו, תחתימו 80%, תמשיכו עם היתר, תתבעו אותם אתם, תעשו מה שתרצו, תביאו לי 100%, אני מתקדם. זה משהו שמתחיל להיות יותר ויותר יזמים, מתחילים לדרוש את ה-100%. יש כבר יותר פרויקטים היום, קל להם להגיד, אוקיי, אני מוותר, אני הולך לפרויקט הבא. לכן אתם כעורכי דין, או בכלל מי שמלווה פרויקט, תבדקו מה אחוז ההסכמה שיש לכם. תבדקו מי המתנגדים. לשאלתך, נחזור גם בעניין הזה, ונבדוק מי המתנגדים ומה הנימוקים שלהם. אם אני רואה לדוגמה שהפרויקט לא כלכלי, ויש לי דייר שמתנגד מבחינה כלכלית, אומר, שמה, הוא לא נותן לי את מה שמגיע לי. כך, הנה, תעשו, תבדקו, תוציאו מכרז, ותראו שכל היזמים ייתנו לי תוספת הרבה יותר גדולה. לכן, במקרים כאלה, הסיבה שלו, הנימוק שלו, עלול לתפוס בבית משפט. אתם תראו במצגת... סליחה? תלוי בזכויות בנייה, אבל לפעמים אתה בא ואומר, שמה, אלה הם זכויות הבנייה, אני רוצה ממך שתבנה לי מרפסת, תבנה לי ממד, הוא אומר לך, אדוני, אני מוכן לבנות לך רק ממד ולעשות החיזוקים, לא בונה מרפסת, לדוגמה. זה לא תלוי ביזם בכלל, זה תוכניות המורשנות נמצאות בעירייה. תלוי בפרויקט. בואו, אנחנו לא רוצים להיכנס לפן התכנוני, אמרתי את זה מראש, בכוונה לא נכנסת. יפה, זה במיוחד בפינוי בינוי, נקודה אחרונה, כי אני לא רוצה להתעכב עוד על העניין. הייתה פה סוגיה, זה פעם שלישית כבר שלה. אדם מבוגר, בפרויקטים של, גם בכלל, בהתחדשות עירונית, זה אחד הדברים שהכי מפחידים אותנו. אדם מבוגר בן 95, בא ואומר, שמע, אני לא יכול להתפנות, אני אדם זקן, אם אני יוצא מפה, אני סיימתי את חיי. זה הדירה שלי, אני גר פה כבר 40 שנה, 50 שנה, לא יוצא מפה, תן לי עוד שנה, שנתיים, לא מפריע לי הפרויקט, אבל לא יכול לצאת מפה. אז השאלה היא, מה אני עושה? האם מדובר על תמ"א 1? תמ"א 2. בתמ"א 1 אני יכול להשלים את הדרישה, לפנות למפקחת. אני יכול לומר לכם שהיום, כולל ועדות התכנון, יש רצון מאוד גדול לאשר פרויקטים של תמ"א, ולכן בתמ"א 1 אני לא רואה סיבה שלא יאשרו את זה גם אם הוא אדם מבוגר. למעט במקרה, ותהיה פה, הוא אותו אחד יוכל להראות שהמטרד יהיה כל כך גדול והוא לא יוכל לחיות בבניין. מה אנשים לא לוקחים בחשבון בעניין הזה? המטרד בתמ"א 1 הוא גדול. אנשים גרים בתחילת פרויקטים, בכלל לא התייחסו לזה משמעותית. כתבנו, יעבוד בין השעות 7 ל-5, כל מיני, כתבנו את השעות, הגבלנו אותו. יום שישי לא יעבוד או יעבוד עד שעה מוגבלת. עם זאת, חייבים להבין שהיום אנשים מתחילים להבין, וזו אחת הסיבות למה אני דווקא בא עד תמ"א 2, מתחילים להבין, אתה יוצר לנו עוד בעיה איתה פה, מתחילים להבין שהמטרד בהרבה מהפרויקטים הוא כל כך גדול שקשה מאוד להתנהל. ולכן, כשאנחנו מייצגים דיירים, אנחנו כל פעם בודקים. הנה, אני יכול לומר לכם עכשיו פרויקט בקריית אונו, שבקומת קרקע ובקומה האחרונה יש אדם עם מוגבלות. אדם מוגבל. באותו מקרה, מראש הגענו כבר להסכם שבפרק זמן מסוים שהתחלנו את הבנייה, לא מתחילת הדרך, אותו דייר עם בקומה קרקע נפנה אותו לסחירות, ואותו דייר מקומה האחרונה, יש לו בעיה שהוא בבית כל היום. אז דאגנו לו שיהיה לו מלון שיוכל להכלס אותו למשך שעות היום. בערב הוא יחזור הביתה. זאת אומרת, אנחנו, המטרה שלנו גם להיות יצירתיים בפתרונות שלנו, שהם גם יחסכו כסף. כי לא הוצאתי אותה לסחירות, הוצאתי אותה שתגור במלון במהלך שעות היום, שתוכל להשתמש במחשב שם, לא אל הרעש, יכולת אסמה קשה. פתרנו לה את הבעיה. לכן, שאני כל פעם בא ואומר, עורך דין זה לאו דווקא, ושימו לב, אנחנו מתמקדים פחות על החוזה, יותר על ההתנהלות. אם נתנהל נכון, העסקה תצא לפועל. ההסכם, יש הסכמים, משנים אותם, כבר אנחנו נראה. תתנהלו נכון, תדעו למצוא את הפתרונות, על זה נופלת עסקה. על אותה דיירת בקומה ג' שאומרת, אני לא יכולה לבצע את הפרויקט. אז אם לא היינו באים ומוצאים פתרון כזה, לא היה פרויקט. אף אחד לא היה לוקח אותה לבית משפט, שום יזם. לכן תהיו יצירתיים, תמצאו פתרונות מתאימים. שלב שלישי, בחודש האחרון קצת עשינו בו שינוי. בעבר היינו מגיעים הרבה פעמים למצב שבאו אלינו דיירים עם יזם. אמרו, שמעו, בוועד, זה היזם שבחרנו בו.
ואנחנו הרבה פעמים היינו מתקדמים ישר עם היזם. פחדנו להיכנס למצב שיגידו לנו שיש לנו איזה נגיעה ורצינו להביא יזם משלנו. היום הגענו כבר להחלטה בחודש, חודשיים האחרונים, שעדיף בשביל הוועד, דרך אגב, הכי הרבה, בתחילה חשבנו להוציא מכרז, אחרי זה התחלנו לפחד מעניין המכרזים, שיתחילו לחייב אותנו, אף על פי שזה מכרז פרטי, באנו ואמרנו, בוא נפנה ל-10, 15 חברות, בקריאה להציע הצעות, שיציעו הצעות. ואז הוועד לא יכולים לתקוף אותו ולהגיד שהוא הכיר את היזם, ויש לו למישהו מהוועד איזושהי נגיעה. לכן הצעה שלי, שפונה אליכם ועד, שאתם יושבים איתם בפגישה הראשונה, תראו להם את הדרך התנהלות, ותאמרו להם שאתם ממליצים להציע, לשלוח מכתב, זה גם יעזור לכם, לשלוח מכתב ל-10, 15, כמה חברות שתרצו, שאומרים להם זה הפרויקט, אנחנו לא מתחייבים למספר הדירות, תבדקו הכל, בואו תציעו הצעות, להתקשר איתנו. היתרון הגדול, ואנחנו רואים את זה בפרויקטים, שהחברות הרציניות ילכו ויעשו את הבדיקות, ויבואו ויגישו הצעה. טוב, אם הבניין לא אטרקטיבי, פתאום תראו שאין הצעות. אם הבניין אטרקטיבי, אתם יכול להיות, תקבלו הצעות טובות יותר ממה שאותה חברה שבאו איתה הציעה. בכל מקרה, הגנתם על הוועד. עכשיו, מפה עולה שאלה, מי אנחנו מייצגים? את הדיירים? את הוועד? הרבה פעמים אני רואה עורכי דין שהם בכלל מייצגים את הדיירים, או את הוועד, בשביל לייצג את היזם בפרויקט הבא. ובכלל רואים את זה באופן נפוץ. הם באים להרשים יותר את היזם מאשר להרשים את הדיירים. הם רוצים להראות ליזם כמה הם יודעים את העבודה, עושים את ההסכם מהר, כדי שהיזם בפרויקט הבא לא ישכח אותם. לכן שימו לב, אנחנו מייצגים את הדיירים, אם אנחנו מייצגים דיירים, ואת הוועד, ביחד. ואני מדגיש את זה בכוונה. שאנחנו מייצגים בניין, לשים לב שאנחנו צריכים להגן גם על הוועד. הוועד חשוף לתביעות. יש לנו פרויקט עכשיו שחייבנו את היזם לבטח את חברי הוועד. שאם מחר יגישו נגדם תביעה, מישהו מהדיירים, הוא ישלם אותה, יהיה להם שיפוי. בא הוועד, אומר, שמע, מחר יבואו ויתקפו אותי ויגישו תביעה נגדי, גם אם היא תביעה לריק. מי יממן אותה? אני צריך לקחת עורך דין? למה לי? לכן, שוב פעם, כמה הפרויקט כלכלי. אם הפרויקט טוב וכלכלי, היזם ייתן לכם מה שתבקשו. לכן, לשים לב, תלוי באיזה פרויקט, לפעמים לדאוג גם לוועד בעניין ביטוח. אני לא רואה את זה בהסכמים. תדאגו, תראו לוועד, תנו לו את הביטחון הזה. חברות, פנינו לחברות במכתב פשוט, הצגנו להם את הפרויקט, שימו לב בזהירות, שלא יתבססו על הדברים שאתם הצגתם. רחוב כך וכך, כמה שפחות פרטים שמעוניינים לייצג מה אחוז ההסכמה שיש לכם. שתדעו במילה אחת לעניין הזה, שהיום יש מספר גופים, נגיד בתל אביב יש חברת בת של עיריית תל אביב, בכוונה לא אומר את שמה כרגע, שהיא לדוגמה מקדמת פרויקטים רק בעיר תל אביב, שבאים אליהם הם דורשים מינימום 70% הסכמה. אני לא אומר, כי אני מייצג כאלה גופים, אז אני לא יכול לומר. אני ממליץ כי זה רשות, כי זה דבר מאוגד, רשות, זה לא מפריע לנו, לנו זה טוב כעורכי דין. אבל אני לא רוצה, מאחר ואני מייצג, אני לא רוצה לומר, יש את זה בהרבה ערים דרך אגב, יש חברות כלכליות שעושות את זה גם. אני לא מדבר כרגע על כסף, אני מדבר דרך התנהלות. אם הפרויקט יוצא לפועל הוא כלכלי, אז שידרשו גם 10%. זה לא מעניין אותי. נכון? לא, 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 לא. שנייה. שנייה, רבותיי. אותה חברה שהיא עירונית בדרך כלל, או חברת בת, שהיא פועלת בנפרד מהרשות, מטפלת בפרויקט, מוציאה מכרזים לבחירת קבלנים שהיא בדקה אותם, שזה חוסך לנו הרבה כאבי ראש שלנו כעורכי דין. סתם לדוגמה, בחרו 7-8 חברות, שהם, רק הם, איתם הם עובדים. תחשבו שלנו כעורכי דין, אנחנו יודעים שאותם חברות נבדקו, עשו עליהם, כבר יש להם ניסיון בתחום, הם לא בוחרים חברות שאין להם ניסיון בתחום. לנו זה מעולה כעורכי דין. עזור רגע כלכלית, לנו זה מעולה. עכשיו, שנייה, החיסרון שלנו בזה, שברוב המקרים אותן חברות אומרות לדיירים כבר מי יהיה גם עורך הדין שלהם. כי זה הדיל שהם באים איתו, אומרים, אנחנו בודקים את אנשי המקצוע, כל איש מקצוע מחויב בביצוע, שהוא כבר ביצע פרויקטים בפועל, חלקנו זה טוב, חלקנו זה פחות טוב, אבל שוב פעם, יש פה מבחינת דיירים יתרון גדול. הדיירים מקבלים מראש בידיעה
שאותה חברה עושה להם את כל הבדיקות, היא מוציאה את הבדיקות, היא פונה לעירייה, היא עושה את כל הבדיקות, מביאה אדריכל, מהנדס, קונסטרוקטור, עושה את הכל. לא נכנס כרגע ממליץ, לא ממליץ. העניין הוא שאנחנו רוצים שאם אין חברה כזו, אותו יזם שיבוא, יבצע את הבדיקות האלה לפני שאנחנו מתחילים את הפרויקט. עכשיו, פרויקט נוסף בקריית אונו, הדיירים באו ליזם, הצגתי יזם דווקא, אמרו ליזם, תשמע, לפני שאנחנו חותמים על הסכם, אנחנו יודעים מה יש לנו ביד, אנחנו רוצים כבר מראש הדמיה, רוצים מראש מפרט טכני, רוצים הכל מראש. ברוב מהמקרים, יגיד לכם היזם, היום? אתם רוצים היום שאני אלך ויעשה את כל הבדיקות? אתם מדברים איתי על בקלות, 100, 200, 300 אלף שקל שאני צריך להוציא היום. מה פתאום שאני אוציא את זה היום? הדמיה, תוכנית, מפרט, מדידה, יש סקירת שירותים של מהנדס, אדריכל, בעלי מקצוע, לא מעט. לכן, שימו לב, אם אתם מייצגים פרויקט כלכלי מאוד, תדעו מה יש לכם ביד. כעורכי דין, תוכלו להוציא יותר מהיזם, לא בעניין עסקי, עוד דירה, עוד מטר או שניים. עוד בדיקות שהוא יעשה מראש. אבסורד אחד שאני לא מבקש שתדרשו אותו, יש לנו פרויקט גם בקריית אונו, יש הרבה פרויקטים פה, אני ככה מגלה עכשיו שיש לי פה כמה פרויקטים, שבאו ודרשו, שזה אבסורד, אני לא ממליץ לדרוש את זה, באו ודרשו מהיזם, מראש, אנחנו רוצים את נוסח הערבות, שזה אבסורד, בתמ"א 2 זה היה. אנחנו רוצים לראות את הערבות היום, מהבנק שילווה, עוד לא חתמו על החוזה. תביא לנו כבר שהבאת אישור מהבנק, תראה לנו את הנוסח. אז הגיע אליי העסקה, היה עורך דין אחר, הגיע אליי העסקה. אמרתי, שמע, עם כל הכבוד, אני לא עושה הסכם כזה. אין עדיין אישור לפרויקט, עדיין לא עבר ועדה. איך אני יכול היום לאשר להם את הנוסח? הגענו לאיזושהי פשרה, עם הסכמת הבנק, שנעשה ארבע אופציות לתיקון הנוסח, שהם די פותחים מחדש את כל העניין, כדי לשמור את העסקה. כדי לא להפיל אותה. המטרה שלנו גם לא להפיל עסקאות. הייתה עסקה כבר מוגמרת. לכן, לפעמים אני שומע עורכי דין כבר באים עם איזשהם הצעות שהן מוגזמות כבר. ולכן עלינו גם למצוא כעורכי דין, לדעת גם בדרישות שלנו, להתאים את עצמנו לפרויקט. יש פרויקטים בערים שאף יזם לא יעשה אותם. בא אליי יזם, אומר לי, שמע, נגיד בפרויקט בנתניה, שהוא לא פרויקט כלכלי בעיר, במקום מסוים. שמע, אני לא נותן את הערבויות שאני נותן בתל אביב. תל אביב, אני נותן לך את כל הערבויות. אני עושה איתך את הפרויקט בנתניה, לא נותן את אותם ערבויות. נכון, יש סיכון, אבל אם לא יהיה סיכון, לא יהיה פרויקט. לכן, יכול לבוא עורך דין ולהגיד לי, שמע, בעיר שלי אני לא יכול לבקש את הערבות הזו. אז קחו בחשבון את כל המסמכים שגם אני מצרף לכם וגם יועלו לאתר, כולל החוזים. דרך אגב, תקבלו חוזה תמ"א 1 ותמ"א 2, שני החוזים תוכלו להשתמש בהם. המטרה שלי לתת את מה שאנחנו עושים. דרך אגב, כל פעם שאני עושה שינוי לחוזים, אני גם כן מעביר אותם למוסדות, כדי שיעלו אותם, אין לי שום בעיה עם זה. כדי שכולנו באמת נוכל לקחת וכמה שיותר חוזים חדשים וללמוד מהם. לכן עלינו להתאים את עצמנו, א', לתקופה ולמקום. ולא אי אפשר להיות קשים ולבוא עם חוזה מאסטר, ולהשתמש בו בכל מקום ומקום.